פרק י"א. והמלך שלמה אהב נשים נוכריות רבות, ואת בת פרעה, מואביות, עמוניות, אדומיות, צדניות, חיתיות, מן הגויים אשר אמר אדוני אל בני ישראל, לא תבואו בהם, והם לא יבואו בכם, אכן יטו את לבבכם אחרי אלוהיהם, בהם דבק שלמה לאהבה. ויהי לו נשים שרות 700, ופילגשים 300, ויתו נשיו את ליבו. ויהי לעת זקנת שלמה, נשיו היטו את לבבו אחרי אלוהים אחרים, ולא היה לבבו שלם עם אדוני אלוהיו כלבב דוד אביו. וילך שלמה אחרי עשתורת אלוהי צידונים, ואחרי מלקום שיקוץ עמונים. ויעש שלמה הרע בעיני אדוני, ולא מילא אחרי אדוני כדוד אביו. אז יבנה שלמה במה לכמוש שיקוץ מואב, בהר אשר על פני ירושלים, ולמולך שיקוץ בני עמון. וכן עשה לכל נשיו הנוכריות מקטירות ומזבחות לאלוהיהן. ויתענף אדוני בשלמה, כי נטע לבבו מעם אדוני אלוהי ישראל, הנראה אליו פעמיים. וציווה אליו על הדבר הזה, לבלתי לכת אחרי אלוהים אחרים, ולא שמר את אשר ציווה אדוני. ויאמר אדוני לשלמה, יען אשר הייתה זאת עמך, ולא שמרת בריתי וחוקותי, אשר ציוויתי עליך, כרוע אקרע את הממלכה מעליך, ונתתיה לעבדיך, אך בימיך לא אעשנה למען דוד אביך, מיד בנך אקרענה. רק את כל הממלכה לא אקרע, שבט אחד אתן לבניך, למען דוד עבדי, ולמען ירושלים אשר בחרתי. ויקם אדוני שטן לשלמה את הדד האדומי מזרע המלך הוא באדום. ויהי בהיות דוד את אדום, בעלות יואב שר הצבא לקבר את החללים, ויח כל זכר באדום. כי ששת חודשים ישב שם יואב וכל ישראל, עד הכרית כל זכר באדום. ויברח אדד, הוא ואנשים אדומיים, מעבדי אביו איתו לבוא מצרים, והדד נער קטן. ויקומו ממדיין, ויבואו פרן, ויקחו אנשים עמם מפרן, ויבואו מצרים אל פרעו מלך מצרים, וייתן לו בית ולחם אמר לו, וארץ נתן לו. וימצא הדד חן בעיני פרעו מאוד, וייתן לו אישה את אחות אשתו, אחות תחפנש הגבירה. ותלד לו אחות תחפנש את גנובת בנו, ותגמלהו תחפנס בתוך בית פרעו, ויהי גנובת בית פרעו בתוך בני פרעו. והדד שמע במצרים כי שכב דוד עם אבותיו, וכי מת יואב שר הצבא, ויאמר הדד אל פרעו, שלחני ואלך אל ארצי. ויאמר לו פרעו,
כי מה אתה חסר עמי והנך מבקש ללכת אל ארצך? ויאמר, לא, כי שלח תשלחני. ויקם אלוהים לו שטן את רזון בן אל ידע, אשר ברח מאת הדד עזר, מלך צובה אדוניו. ויקבוץ עליו אנשים, ויהי שר גדוד, בהרוג דוד אותם, וילכו דמשק, וישבו בה, וימלכו בדמשק. ויהי שטן לישראל כל ימי שלמה, ואת הרעה אשר הדד, ויקוץ בישראל, וימלוך על ארם. וירבעם בן נבט אפרתי מן הצרדה, ושם אמו צרועה אישה אלמנה, עבד לשלמה, וירם יד במלך. וזה הדבר אשר הרים יד במלך, שלמה בנה את המילו, סגר את פרץ עיר דוד אביו. והאיש ירבעם גיבור חיל, וירא שלמה את הנער כי עושה מלאכהו, ויפקד אותו לכל סבל בית יוסף. ויהי בעת ההיא, וירבעם יצא מירושלים, וימצא אותו אחיה השילוני הנביא בדרך, והוא מתחסה בשלמה חדשה, ושניהם לבדם בשדה. ויתפוס אחיה בשלמה החדשה אשר עליו, ויקרעיה 12 קרעים. ויאמר לירבעם, קח לך 10 קרעים, כי כה אמר אדוני אלוהי ישראל, הנני קורע את הממלכה מיד שלמה, ונתתי לך את 10 השבטים. והשבט האחד יהיה לו, למען עבדי דוד ולמען ירושלים, העיר אשר בחרתי בה מכל שבטי ישראל. יען אשר עזבוני, וישתחוו לעשתורת אלוהי צידונין, לכמוש אלוהי מואב, ולמלקום אלוהי ונעמון, ולא הלכו בדרכי לעשות הישר בעיניי, וחוקותיי ומשפטיי כדוד אביו. ולא אקח את כל הממלכה מידו, כי נשיא אשיתנו כל ימי חייו, למען דוד עבדי אשר בחרתי אותו, אשר שמר מצוותיי וחוקותיי. ולקחתי המלוכה מיד בנו, ונתתיה לך את 10 השבטים. ולבנו אתן שבט אחד, למען היות ניר לדוד עבדי כל הימים לפני בירושלים, העיר אשר בחרתי לי לשום שמי שם. ואותך אקח, ומלכת בכל אשר תאווה נפשך, והיית מלך על ישראל. והיה אם תשמע את כל אשר אצווך, והלכת בדרכי, ועשית הישר בעיני, לשמור חוקותי ומצוותי, כאשר עשה דוד עבדי, והייתי עמך. ובניתי לך בית נאמן, כאשר בניתי לדוד, ונתתי לך את ישראל. ואענה את זרע דוד למען זאת, אך לא כל הימים. ויבקש שלמה להמית את ירבעם, ויקום ירבעם ויברח מצרים אל שישק מלך מצרים, ויהי במצרים עד מות שלמה. ויתר דברי שלמה וכל אשר עשה וחוכמתו, הלא הם כתובים על ספר דברי שלמה. והימים אשר מלך שלמה בירושלים על כל ישראל 40 שנה. וישכב שלמה עם אבותיו,
ויקבר בעיר דוד אביו, וימלוך רחבעם בנו תחתיו.